אידל ואברהם בן חנה, ברשותכם. טוב, יצאנו לדרך, כרגיל מי שמתאים לו להיות פה במצלמות גלויות, נשמח שתהיה תחושת לימוד משותף ויותר מתחושה. כמובן מוזמנים להשתתף, להגיד את דעתכם, אפשר בדיבור, אפשר בצ'אט, בכל דרך, יצאנו לדרך. אור החיים הקדוש על מקץ. האמת שאנחנו עושים פה דבר חשוב בעצם הלימוד, כי פרשת מקץ איכשהו היא תמיד מסתתרת מאחורי הנרות של חנוכה. גם כשלמדנו שפת אמת, איכשהו התפתנו ללמוד שפת אמת על חנוכה ואת מקץ לא למדנו. אז הנה קצת גאולה לעולם. ויהי מקץ. גם אמרו לשון צער. מי שצועד איתנו מתחילת הדרך רואה שזה משהו עקבי אצל האור החיים. כל פעם שכתוב ויהי, הוא הולך בעקבות דברי חז"ל הזה, שזה לשון צער, וכל פעם הוא מנסה להבין מה בדיוק, מה נקודת הצער המדויקת פה. הרי לכאורה מדובר על החלום של פרעה, ולכאורה החלום של פרעה הוא דווקא צריך להיות לשון שמחה, כי הוא הולך להוציא את יוסף מהבור. תם אמרו לשון צער, כי אתה יתחיל לסובב סיבת גלות מצרים. והגם שהגלות כבר נגזרה, גזרתו משנים קדמוניות, שהרי אנחנו יודעים שזה נאמר כבר בברית בין הבתרים, הלא אמרו רבותינו, כי לא נגזר שיהיה במצרים שהוא כור הברזל. כמו שכתב הרייבד, וכמו שכתב הרייבד, כי המצרים הוסיפו לצער יותר ממה שאמר הכתוב ועבדום ועינו אותם. כלומר, האור החיים הוא עקבי בזה. אני מזכיר מה ראינו בברית בין הבתרים. בברית בין הבתרים האור החיים אמר שקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ארץ לא להם זה לא ארץ מצרים, אלא זה כל מה שהוא לא לנו. גם התקופה שעושה אברהם אבינו בארץ פלישתים ימים רבים, גם זה ארץ לא להם. התקופה שעושה יצחק בפלישתים, זה ארץ לא להם. כן, ליצחק התכוונתי. כל גלות בחול הייתה יכולה להיות ארץ לא להם. מצרים זה הכי גרוע. ומצרים באמת מוסיפים ומעניין אותנו יותר. הרייבד שהוא מצטט פה, זה הרייבד בהלכות תשובה, בהיבט הזה של... שהקדוש ברוך הוא מקשה את לב פרעה, הוא מעניש את פרעה וכו', אומר הרייבד שם שהם פשוט עשו הרבה יותר מהמוטל עליהם, הרבה יותר כביכול מהתוכנית האלוקית. שורה תחתונה, אנחנו הולכים לפגוש את החלום של פרעה, אבל אנחנו הולכים לדבר על זה שעם ישראל יורד למצרים. זה הסיפור, ודווקא למצרים למקום הכי גרוע, ולכן זה פירוש ראשון. פירוש השני, שהוא מקיף הרבה יותר, עוד אמר לשון צער לצד בשורת רעב, כי הקדוש ברוך הוא כביכול צר לו בצרת עולמו. בסדר, הפירוש השני אומר, הוא עושה זום אאוט, זה לא עם ישראל, זה לא הסיפור הישראלי בלבד. בעצם זה שפרעה, שליט העולם הגוי, חולם על רעב שיהיה בכל העולם, זה צרה, זה בעיניים האלוקיות צרה. בסדר, ולכן, לכן ויהי. ואומרו לפרעה, זה כבר אחר כך, כן, ואין פותר אותם לפרעה. בסדר, הפרעה חולם, אין פתרונות. עכשיו כולנו יודעים, את השאלה המתבקשת, ואין פותר אותם לפרעה. צריך להיות ואין פותר אותם, אז רש"י שכולנו גדלנו עליו מן הסתם, אומר שהרבה פותרים יש. הרגע אני רק אתייחס לשאלה בצ'אט לפני שמתקדמים. לפי הפירוש הראשון, למה אין ויהי בתחילת וישב? כי בתחילת וישב עוד עם ישראל לא יורד למצרים. החלומות האלה מספרים את הירידה למצרים.
אבל השאלה שלך יותר טובה מהתשובה שלי. אוקיי. אגב, כן. כבר חזרנו, כן. גם על הפירוש הראשון, הרי בסופו של דבר, גם מבחינה אלוקית וגם מבחינה אנושית, הירידה למצרים הייתה בסופו של דבר לתועלת כמובן, גם מבחינה אלוקית. זה כל הנושא של להוציא ניצוצות, ודווקא ממקום של... של מלכות מצרים, האימפריה הגדולה, משם צמח עם ישראל, משה רבינו למד שם גינוני מלכות, כל הדברים האלה. אבל גם מבחינה אנושית, זה נכון שהמצרים הוסיפו לצייר אותם יותר ממה שאמר הכתוב, עבדו מינו אותם, אבל בזכות זה זה רק 210 שנה ולא 400. זאת אומרת שיש כאן, כתוב הקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, שהשם חישבן את... עומק הצרות, את, את, את הקושי הגדול, ובגלל זה הוריד מהשנים. אז בסופו של דבר קצת קשה להבין, אם הוא כבר לוקח בחשבון את העובדה שנגזרה גזרתו משנים קדמוניות, וזה לא גוף הצער שיורדים לגלות, אז קצת קשה להבין למה מצרים זה דבר יותר כואב ויותר מצער מאשר גלות אחרת. בסופו של דבר, אם... על החשבונות. אבל... אני חושב, קודם כל, שאנחנו לומדים עיקרון גדול מהאור החיים. אני זוכר איזה סעודת פורים לפני הרבה שנים. חברנו, אני אז הייתי בעטרת כהנים, ומעליי היה גר הרב ויצן, הרב של פסגות שהוא לימד בישיבה בבית אל, והגיעו התלמידים אלינו, חברנו ביחד. סעודת פורים משותפת ככה תוך כדי, ואז אני זוכר שהוא אמר, אם אני זוכר סימן שעוד לא הייתי אז מזוסם בשלב הזה, אני זוכר שהוא אמר שכתוב, אנחנו אומרים בתחנון, אל ימתו לפניך תלאותינו, כן, אז זה אומר, הבעיה שאנחנו, בגלל שיש לנו הסבר אמוני ורוחני על כל תלאה ותלאה, על כל צרה וצרה, אז אנחנו אומרים, טוב, מהחושך הזה יצא אור, ומזה אנחנו מוצאים ניצוצות, ומזה אנחנו צומחים, ומזה זה, אז אנחנו אומרים, טוב, אז בעצם זה טוב, אז זה לטובה. אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא, אל תקשיב לבורטים שלנו. אל ימתו לפניך תלאותינו. אתה תראה את זה כקטסטרופה. אז אני חושב שגם שהרב צודק, יכול להיות שזאת הנקודה. כן, זאת אומרת... טוב, אוקיי. זה בעצם מה שהרעבד אומר, שהוסיפו על הצער יותר ממה שגזר. כן, הרב אמר, הוסיפו באיכות, הורידו בכמות. בסוף זה לא שינה את התמונה, כי לא היינו אמורים להיות 210, היינו אמורים להיות 400, בגלל שהיה יותר איכותי, או יותר קשה איכותי, הורידו בכמות. לכן, אני אומר, באופן כללי, אנחנו, כאילו, האמירה היא, הולכים לצאת לגלות, זה צער, הולכים לצאת לגלות מצרים, זה צער על האיכות, זה מאזן את הכמות, כן, אבל יש צער על האיכות, כן, בצורה פשוטה. טוב, אז כותבת שם עדי נעמי, שרק בויגש יורדים למצרים, כהמשך לשאלתה, אולי רק בתחילת וישב, עוד היה סיכוי לתקן, מכן זה כבר אחרי חטא המכירה, יכול להיות שאת צודקת. אוקיי, אנחנו ממשיכים. אז התחלתי לומר שכתוב אין פותר אותם לפרעו, ורשי המפורסם אומר שהרבה פותרים יש, אבל משהו שנכנס לו בלב לא היה. לאור החיים יש משהו ברוח זה, אבל עם תוספת, אומר אור החיים כך. ואומרו לפרעו ללא צורך, נראה לומר שיכוון הכתוב באומרו לפרעו, כי דבר ידוע הוא, כי שם פרעו אינו שם העצם, אלא שם המלכות. ולזה תמצא שדיבר אליו שר המושקים, פרעו, קצף וכו'. ואין מה המוסר שיזכיר שם המלך בפניו כסדר זה, אלא ועדיין שהוא שם המלוכה. וכן אמרו זל, ומעטה, הזיכרון ראשון, אומר לנו אור החיים, כשאומרים את המילה פרעו, זה לא השם האישי הפרטי של המלך הספציפי הזה.
פרעה זה הכינוי למלכות, זה כמו שאנחנו נאמר ישראל, ונחשוב על עם ישראל, ולא נחשוב על האיש יעקב שנקרא ישראל, כי זה כבר מהות, זה כבר משהו כללי. אז כשמשתמשים במילה פרעה, זה כמו להגיד מלכות מצרים. גם כשבני אדם משתמשו, לכן הוא אומר, כששר המשקים נקרא לפני פרעה, הוא אומר לו, פרעה קצף על עבדיו. מה, אתה קורא לה של המלך בשם הפרטי? צריך הוד מלכותו? הוא אומר, כן, פרעה זה הוד מלכותו. כן, זה, אגב, גם אם אומרים שזה שמו, אז יש את האנשים האלה שהתפקיד הוא כבר הפך להיות הם. הם, הם המלכות, הם הדבר, הם זה. וכן אמרו זל, יפה, ומעטה בא לתת טעם, למה לא נתקבל פתרונם אצלו? כי לצד שהחלום היה למלך, ואמרו זל כי חלומות המלכים יגידו דברים הנוגעים לכללות המלכות, והדעת כן נותנת, והם לא היו פותרים פתרון שנוגע למלכות, אלא פתרונים של הדיוטות. לכאורה, האורח חיים פה חולק על רש"י בדוגמאות. רש"י בדוגמאות נתן גם דוגמאות פרטיות, שבעה בנים אתה מוליד, שבעה בנים אתה קובר, כזה, וגם הוא נתן דוגמאות כלליות, שבע ארצות אתה קובר, שבע ארצות זה, פורקות עול וכו'. האורח חיים לכאורה חולק על, על הדוגמאות, והוא אומר, אין פותר אותם לפרעה. כולם דיברו איתו ברובד אישי. אמרו לו על הבנים, על הבנות, אמרו לו שיעלה לנכסיו, ירד לנכסיו, אמרו לו כל מיני דברים באישי. אבל לפרעה משהו שהוא עולם חלום של מלך, חלום בסדר גודל הזה, זה אף אחד לא הצליח לראות תמונה כל כך מקיפה. היחיד שהצליח לראות תמונה מקיפה זה יוסף. לעניות דעתי אגב, אפשר בכל זאת לחבר את פירוש רש"י גם בדוגמאות עם האור החיים, ולומר מה הם אמרו? אמרו שבע ארצות אתה כובש, שבע ארצות פורקות עול. מה שהם לא הבינו זה שפרעה בחוויה שלו הוא לא מלך מצרים, הוא מלך העולם. פרעה זה המלכות של כל העולם, עד שלא תיתן לי פתרון שמעביר את החוויה שלי כמלך העולם, שזה משהו שהוא רלוונטי לכל העולם, אז, זה לא ייכנס בלב. ופתרון לפרעה בסדר גודל הזה, היחיד שמסוגל לפתור זה באמת יוסף. ואני חושב שזה גם קצת מדויק, או יפה, או דרשני, לא משנה מה בתוך המילים, שהוא אומר לו, האלוהים יענה את שלום פרעה. כלומר, בלעדיי, האלוהים יענה את שלום פרעה, האלוהים בעל הכוחות כולם. יש פה משהו בסדר גודל של כל העולם, ומי שייתן מענה לזה, זה בעל הכוחות כולם, ולכן הפתרון הוא שיהיה רעב בכל העולם. ואז רלוונטי לליגה של פרעה, למלכות של פרעה, אני חושב שזה גם מלמד אותנו על יוסף. כלומר, יוסף, לכאורה, אדם אישי, פרטי, עבד, עבד תמיד רואה בצורה מאוד מאוד צרה, הוא לא רואה תמונה, הוא לא רואה זה. שבוע שעבר למדנו איך החלומות מדברים על עם ישראל, אז הוא מסוגל לראות בתמונה כזאת רחבה של עם ישראל, את חלומות שר המשקים ושר האופים. שם אנחנו רואים שהוא מסוגל לראות פתרונות שהם עולמיים, הם שייכים לעולם כולו, ויוסף הוא שייך למדרגה הזאת, ולכן גם פרעה מתפעל ואומר, אין חכם ונבון כמוך, כלומר אתה שייך להכרה עולמית, אתה יכול להיות, לכאורה מה הוא שם אותו משנה למלך? מי הוא בכלל? פותר חלומות, מישהו פותר חלומות יכול להיות עכשיו זה, משנה למלך. הוא רואה שהפריזמה שלו רחבה, שהמבט שלו הוא עולמי, לכן הוא יכול להיות במקום הזה. טוב, מוזמנים להוסיף מי שרוצה. המילים ואומרו לפרעה מופיעות בפסוק, או שזה חלק מהניסוח של האור החיים? לא, לפרעה זה בפסוק, ואומרו זה של האור החיים. משום מה זה מודגש בטעות. בסדר? כלומר, ואומרו, זה שהוא אמר נקודותיים, הציטוט הוא לפרעה, אין פה אותם לפרעה, בסדר, לפרעה הציטוט. אוקיי, אחרי יוסף, אנחנו בשלב הזה שהאחים יורדים למצרים, ואז כתוב שם הביטוי הוא אחרי יוסף. היינו מצפים שיהיה כתוב וירדו בני יעקב, ויבואו בני יעקב בתוך הבאים.
כתוב אחרי יוסף, אומר האור החיים, פירוש, נתנו דעתם על האחווה לפדותו. אז את אומרת, זה מאוד חשוב הרגע הזה. בפשט תמיד נראה שמתי אחרי יוסף עושים תשובה, שהכל מתהפך להם מול העיניים. לוקחים את שמעון לכלא, או מסבכים אותם, וזה, ואז הם אומרים, חטאנו בילד, גם דמו הנה נדרש. כלומר, רק כביכול שמתחיל לכאוב להם, הם עושים את התיקון. אבל האור החיים אומר, וגם פה קדם לו רשי, אני אזכיר עוד רגע, רשי עם דרש רבה, האור החיים אומר, למה נקראים אחרי יוסף? כתוב רומז לך, הם באים בתור האחים שלו. הם יודעים שהוא נמכר למצרים, הם בתוכנית לפדות אותו. רשי אומר שכשיוסף אומר להם מרגלים אתם, אז הם אומרים לו, לא, אנחנו באנו לחפש את אח שלנו, ואז הוא אומר להם, ואם לא ייתנו לכם אותו מה תעשו, אז הם אמרו, אנחנו נפרק פה את כולם, כן, אנחנו נלחם פה, אנחנו נעשה הכל. מאיפה רשי יודע את זה שהם באים מתוך המוטיבציה הזאת? לכאורה, הפעם האחרונה של המפגש יוסף ואחיו זה שהם מכרו אותו, רצו גם לרצוח אותו. אז מאיפה זה בא? זה בא בדיוק מאחרי יוסף, כן, מהמקור הזה. אז באו אחרי יוסף, 10. אולי הלכו כולם. אור החיים מוטרד מהשאלה. כולם צריכים לבוא? לא משאירים עם אבא אף אחד חוץ מבנימין? למה צריך שכולם יבואו? אולי הלכו כולם לחשש הרגיל בשני רעב, כי תרא אין אדם ברעהו. ועל פת לחם יפשעו לגזול ולהרוג איש אחיו. אז הוא הלכו כולם. כדי שאיש את אחיו יעזרו. ואני שאלתי את עצמי, מה אומר פה האור החיים? תגידו לי איך הבנתם, נגיד לכם שתי אופציות, התלבטתי. אפשרות אחת, שהם ידעו שאנשים בימי רעב יהרגו אחד את השני בשבילכם, ולכן אם הם יחזרו, כן, יקחו את הקנו את הלחם ויחזרו, אם זה יהיה רק איש אחד או שניים, יתנכלו אליהם ויקחו להם, ולכן הם באים חבורה, אף אחד לא ייקח להם. זה הבנתי בצורה הראשונה. ואז איש אחי הוא, זה הכוונה, אדם את, אדם את חברו, במובן של ואהבת לרעך כמוך. אבל הוא משתמש פה בביטוי איש אחי הוא. מה הוא רוצה לומר? שגם אח יכול להרוג אח בענייני, כאילו אני מתלבט, יכול להיות שזאת מחשבה? היה לי מוזר, אבל אני לא יודע. לא יודע. טוב. וגם בנימין היו רוצים להוליכו עמם, אלא שיעקב לא רצה. והוא אמרו, ואת בנימין לא שלח, על המטע שזולתם, זה גם אותו היה שולח עמם. אנחנו מדברים על עולם כאוטי, העולם נמצא בכאוס, אנשים יכולים לרצוח אחד השני בשביל אוכל, אולי גם אחים, ודאי אם לא אחי יוסף, ודאי אחים אחרים יכולים להרוג אחד השני בשביל אוכל, צריך את כולם. כולם יורדים, ואז בעצם הבקשה להוריד את בנימין הייתה כבר קודם. אנחנו זקוקים לכל אחד. יעקב אומר להם, בנימין לא. עוד נראה, שלא היה מוכר יוסף, אלא דבר קצוב לכל אחד, ולהתחכם בזה לשני דברים. אחד נגלה, שני נסתר, הנגלה כדי שלא יתגר אדם בתבועה, ויש בזה שבח לא ושבח לקונים, שבח לא כדי שיסתכרו בכל עליית השערים, ושבח לקונים כי הוא לא יעלה השער ביותר. ואחד נסתר כדי שיבואו כל האחים אצלו, כמו שכן היה, באו כולן לקנות כל אחד הקצוב. ופה אנחנו מתחילים לגלות את שיטת האור החיים שתלווה אותנו בהמשך הדרך, אבל רגע על השיטה הראשונה. למה הם צריכים לבוא 10? אומר האור החיים, כי יוסף, סליחה, מוכר לפי גולגולת. הוא לא, זה כמו בחלוקת סקיות של שמחת תורה בבתי הכנסת, תמיד יש את הילד שהוא בא לקחת סקיות, נולדו לו בדיוק 30 אחים, 50 אחיינים ו-70 בני דודים, נכון? והוא בא לקחת לכולם. באיזשהו שלב בבית כנסת אומרים, טוב, זה כל אחד סקית אחת. אז שיטה ראשונה, כל אחד סקית אחת. למה? אם יבוא אחד ויקח הרבה, הוא אחר כך יהפוך להיות סוחר. וכל הרעיון להשאיר את הכוח במצרים.
וגם אם יש מישהו אחד שהוא סוחר, הוא גם מתחיל להפקיע שערים, ומצרים בוחרת במחיר הוגן, ובקיצור, זה בצורה הפשטית כמנהיג מצרים. בצורה עמוקה יותר, אומר האור החיים, וזה הבסיס לכל שיטתו מעכשיו, שיטת האור החיים, יש פה שני קווים שנעים אחד לכיוון השני. כיוון אחד, האחים שנים מיוסרים ממכירת יוסף, לא לחינם הורידו את יהודה מגדולתו, והם החליטו לנצל את ההזדמנות של שנות הרעב, ללכת להציל את יוסף, ללכת לפדות אותו, יהיה המחיר אשר יהיה. זה האחים. אבל גם יוסף עושה את מה שהוא עושה כדי לזמן את האחים. זה לא רק שהקדוש ברוך הוא גלגל את הדברים מעל תוכניות אנושיות, לא. התוכניות האנושיות היו פה עמוק בסיפור הזה. יוסף, הוא בונה מלכודת דבש כזאת שתביא את האחים פנימה. הוא רוצה את החיבור הזה, הוא מושך אותם אליו. ולכן, אם הוא ימכור רק לבן אדם אחד, בשביל כולם, לא יהיה תיקון. את מי ישלחו? אולי ישלחו את ראובן שממילא היה בעדו. הוא רוצה לשלוח, להביא את כולם, ולכן הוא מוכר באופן הזה שכולם יוכלו להגיע. ואז יש לנו ציר שלישי במשוואה הזאת, שזה יעקב, שמסיבות לכאורה אנושיות של דאגה לבנו הקטן, ואולי חשד כלפיהם באשר לבני רחל, הוא משאיר את בנימין. אבל בעצם הדבר הזה נוצר פה משהו אלוקי, שהרי בנימין לא צריך לעשות את התיקון. מי שלא צריך לעשות את התיקון, גם לא נקרא אל התיקון, מה שיקרא אחר כך עם בנימין, זה אנחנו נראה בפני עצמו. טוב, עוד נראה. ליה, הכוונה הנסתרת של יוסף מזכיר לי מה שדיברנו שבוע שעבר, שהוא שומע את החלום של שר המשקים ורואה את זה לא רק בצד הפרטי שלו, אלא בצד הלאומי, שהגפן זה עם ישראל, שאני אומרת גם פה הוא כאילו מבין שהמהלך הוא לא רק מהלך איך לפרנס את העולם, שהחלומות של פרעה זה לא רק איך לפרנס את העולם, אלא גם הוא מבין שיש פה מהלך שיעזור לחיבור שלו עם המשפחה. בהחלט, נכון? בהחלט. מצוין, ממשיכים. ויזכור יוסף, כן, יוסף זוכר את אשר עשו לאחיו, ויאמר עליהם, מרגלים אתם. גם פה אנחנו נתוודע לשיטת האור החיים, אולי רק אני אקדים רגע במילה, ברשותכם. שוב, בגלל שהפרשה הזאת היא אולי פחות מטופלת. אבל לא כתוב שהוא זכר מה שהם עשו, כתוב שהוא זכר את החלומות אשר חלם להם. את החלומות, סליחה, את החלומות, נכון, נכון. אני רוצה להקריא בפנים הצודקת, כתוב כך. לכאורה, כשאנחנו קוראים את הפסוקים, את פשט הפסוקים, יש דו שיח מוזר מאוד בין יוסף לאחיו, שאין לו לכאורה קוהרנטיות, הוא לא הגיוני, הוא לא הגיוני. וזה טוענו בחיטים וזה עונה לו בסורים. תראו, כתוב ככה. ויוסף הוא השליט על הארץ, ויבואו אחרי יוסף והשתחוו לו אפיים ארצה. אגב, אור החיים שלא ציטטתי פה אומר, איך הוא יודע שיוסף עושה מלכודת לאחים והוא רוצה לפגוש אותם, הוא רוצה להעביר אותם מסע של תיקון? כי מה פתאום שמשנה למלך מצרים יעסוק באופן אישי במחירה מול כל אחד? זה הזוי. זה ברור שזה לא אמור להיות ככה. אבל הוא נמצא שם, הוא נמצא שם פיזית, אישית, פוגש כל קליינט וקליינט כי הוא יודע שהם יבואו. והיה יוסף את אחיו היקירם, והתנכר אליהם וידבר איתם קשות, ויאמר אליהם מאין באתם, ואמרו מארץ כנען לשבר אוכל. והכיר יוסף את אחיו והם לא יכירו, ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם להם. ויאמר להם, מרגלים אתם לראות את ערוות הארץ באתם. הוא זוכר את החלומות, אמר להם אתם מרגלים. מה קשור? לא ברור. ויאמרו אליו, לא אדוני ועבדיך, באנו לשבר אוכל. כולנו בני איש אחד, אנחנו, כנים אנחנו, לא היו עבדיך מרגלים. מה זה קשור עכשיו? הוא אומר להם, אתם מרגלים. הוא אומר, לא, אנחנו כולנו ילדים של איש אחד. אז מה? מה זה קשור? אנחנו לא היינו מרגלים.
מה זה קשור? ואז הוא ואומר להם, לא, קרבת הארץ באתם לראות. הוא משנה את הפוזיציה מריגול לערבת הארץ. מה זה? גם צריך להבין. ויאמרו, 12 עבדיך, אחים אנחנו, בני איש אחד, בארץ כנען, והנה הקטונת אבינו היום ואחד איננו. אה? מה זה קשור? אומרו לכם, אתם מרגלים. עכשיו, זה חוקר שבק. מה הם הופכים אותו? לפסיכולוג. או, אם כבר נפגשים, או, ונספר לך, אתה יודע איזה צרות יש לנו בחיים, ומאח יש לו אחים, אף אחד נעלם, אוי, ואח אחד, הוא קטן, הוא נשאר אצל אבא. אגב, לא כזה קטון, בן הקטון כבר, כן? אנחנו כבר עבר זמן, אבל גם זה דבר מוזר. תגידו, אומר לכם מרגלים, אתה יודע שיש צרות בבית, מה זה? ואומר להם יוסף, הוא אשר דיברתי לכם, מה אומר להם אתם? מה אומר להם יוסף? בבקשה, הנה הוכחה, אתם מרגלים. איפה הוכחה? מה הוכחה? זה לא הוכחה. בזאת יבחנו, פי פרעה אם תצאו מזה, כי אם בבוא אחיכם הקטון הנה. מה זה קשור? זה כאילו לא הגיוני בשיח. אתם רוצים להוכיח לי שאתם לא מרגלים? תביאו את האח הקטן. אני מכיר הרבה מרגלים, בטח גם אתם. לכולם יש אח קטן בבית. אז אם המרגל יצליח להביא את אחיו הקטן, אז הוא כבר לא מרגל. מה זה הדבר הזה? נכון? זה ממש מוזר. שילחו מכם אחד, ויקח את אחיכם, ואתם יעשרו ויבחנו לבריכם, האמת אתכם, אם לא, חי פרעו, כי מרגלים אתם. אתם כולכם בבית סוהר, אחד ילך להביא את הילד הקטן, וזה יוכיח אם אתם מרגלים או לא. לא ברור איך זה יוכיח, ממש לא, לא ברור. אבל מה ברור? שהוא אמר להם שכולם ישבו בכלא. אבל לא כולם ישבו, אבל הוא מכניס אותם לכלא, ואסף אותם ממשמר שלושת ימים, שכמובן מה שהיינו מצפים זה שאחד מהם ילך להביא את האח הקטן, אבל זה לא קורה. ויאמר להם יוסף ויאמר שלישי, זאת עשו ויחיו את האלוהים אני ארא. אם כן אם אתם, אחיכם אחד יעשר בבית משמרתיכם, ואתם לכו אביו שעבר לעבון בתיכם. מה קרה? החוקר נשבר? כאילו, הם לא שלחו אחד להביא את האחים, כולם ישבו בכלא, אז אומר, טוב, אז כולם יישארו ורק אחד ילך. מה זה? מה זה? מנהיג לחיץ? אפשר ללחוץ עליו, לשנות את תנאי הזה? לכאורה זה אמור להיות הפוך. אם אתם לא רוצים לשלוח אחד שיביא את האח, פאדל פורט, אלבב מפתוח, שבו בזה, שבו בכלא, כל החיים, ביי. זה מאוד מוזר. אבל לא מופיע שהם התנגדו. אז אם זה לא מחמת התנגדות שלהם, אז מה קרה? שהוא שינה את דעתו. הרי הוא אמר שכולם יושבים בכלא ואחד הולך. ונראה שהם ישבו שלושה ימים, אף אחד לא עלה. למה? למה? מה הייתה הכוונה הראשונה, מה הכוונה השנייה? יש פה דברים לא ברורים. ואתכם הכיוון תביאו ויאמנו דבריכם ולא תמותו ויעשוכם. ואז כתוב ויעשוכם, אז הם כן מסכימים כאילו. טוב, ואז הם אומרים, הנה זה מכירת יוסף, מכירת יוסף, גם זה צריך להבין, וראובן אומר להם, קיצור. עכשיו תראו. כיוון שאנחנו ביום שישי, ואין לנו את כל הבוקר, ערב שבת קודש, אז אנחנו נראה נקודות, אבל אני אומר לכם, מי שרוצה להשלים תמונה, גם אפשר לראות באורחה עם תמונה שלמה, וגם מי שעושה סדר גדול בתוך כל הפינג פונג הזה, זה הכלי הקר, שממש הולך, כאילו ממש בונה את התמונה שלמה, מה הוא אומר, מה הם אומרים, איך זה עונה, איך זה מקדם, גם האורחה אם עושה את זה בדרכו שלו, בואו נראה מה שנוכל, אני אשלים אולי טיפה גם קצת בעל פה. ויזכור יוסף את החלומות ואומר עליהם מרגלים אתם. פירוש, לצד שזכר החלומות אשר חלם להם כפי האמת, והם חשדו כי שקר בפיו, ואומר מה שהוא מקווה להתגדר להם, גם הוא נתכווה לכפר אבונם, ויאמר להם מרגלים אתם לראות, ואין בפיכם נכונה. שיטת האורחיים מעניינת, שיוסף, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא עושה כנגד, מידה כנגד מידה, כדי להניש אדם ולכפר לו על אותה מידה שהוא נפל בה. אומר האורחיים,
יוסף מבין שכדי שיתכפר להם הם צריכים לעבור מסע של מידה כנגד מידה, ולכן הוא מוליך אותם בדיוק. הוא נזכר בחלומות, החלומות היו דברי אמת, והם אמרו זה סתם דיבורים שלך, המצאות שלך, זה לא באמת. הוא אומר, הוא עושה שיקוף של אותו דבר, אתם לא אומרים את האמת, זה סתם, אתם לא אומרים. הוא חושד בקשרים, כמו שהם חשדו בקשרים, הכל יושב על תמונת מראה של מה שהם עשו. אותו דבר יהיה כשהוא אומר להם את הביטוי מרגלים אתם, זה אגב מופיע בכלי הקר ובמפרשים נוספים, שכשהוא אומר להם מרגלים אתם, הוא אומר להם בעצם את מה שהם אמרו לו. הם הרי חשדו בו שהוא מרגל, שהוא מביא דיבתם רעה אל אביהם, ריגול, לשון הרע, רכילות, כן? והוא אומר להם, הכל אחד מול אחד. כולנו בני איש אחד אנחנו, פירוש. ובזה אין מקום לחשד ריגול, כי המרגלים יבחרו להיות מענפים רבים, כמו כן תמצא במרגלים ששלח משה, וגם ב' שניים ששלח יהושע לא היו בני איש אחד, כי כן דרך הבוחן בעניין זה. כלומר, דבר ראשון הם אומרים לו, אנחנו לא מרגלים. מרגלים הם בדרך כלל לא אחים, לא יכול להיות שכל המשפחה מרגלים, זה לא דבר נורמלי, ובדרך כלל אתה גם לא תשלח, אנחנו רוצים כאילו שיהיה קשה להפליל אותם ולעלות עליהם, אז מספרים איזה סיפור כיסוי, אז ממציאים איזה משהו, אז זה בדרך כלל נחפש אנשים שיש להם איזה מרחב אחד מהשני, לא משהו שיחבר לאיזה שורש. כלומר, בצורה הפשוטה של אנשי מוסד, בדרך כלל תא של מוסד לא יבנוי מעשרה אחים, זה לא סביר, זה לא מצוי, אפילו כשהיו שני מרגלים בימי יהושע הם לא היו אחים, ולכן אתה סתם מעליל עליהם. ואמר להם, מרגלים אתם לראות ערוות הארץ באתם לראות, ואין בפיכם נכונה. אגב, גם פה, הכלי הקר, סליחה שאני מזכיר, זה פשוט עובדים מאוד דומה, כלי הקר אומר, אלה שתי טענות. טענה הראשונה, אתם מרגלים. מה התפקידו של מרגל? כמו מרגלים אצל יהושע. התפקיד, להתאמע בחברה ולהרגיש את המוטיבציה. להרגיש את המורל, המורל הלאומי, המורל הצבאי, להרגיש מה עובר עליהם. ערוות הארץ באתם לראות, זו טענה אחרת שאומרת, אתם מחפשים את נקודות התורפה שדרכם תוכלו לכבוש. לכן אתם מחפשים את ערוות הארץ, זה מצאנו מאוד במרגלים, 12 המרגלים, כן, ששלח משה. אבל פה אצל האורחיים, זה יושב על אותו עניין, מרגלים בערוות הארץ, כלומר, זה לא נכון. למה זה לא נכון? לא מוסבר פה. כולנו בני איש אחד אנחנו, פירוש, ובזה אין מקום לחשד ריגול. סליחה. ויאמר עליהם, לא כי ערוות הארץ באתם לראות, פירוש. לא יאמנו דבריכם, כי מעשיכם מוכיחים, יש פה איזה מיקרופון פתוח, רבותינו. לא יאמנו דבריכם, כי מעשיכם מוכיחים שבאתם לראות ערוות הארץ, ואתם, שנכנסו כל אחד בשער אחד, כי אומרו זל שכל אחד מהשבטים נכנס בשער אחד, וזה יגיד כי ערוות הארץ באתם. כלומר, פה הוא מכניס את מה שרש"י מזכיר, המדרש המפורסם על זה, שכל אחד מהם בא בשער אחר. רגע, אם אתם אחים, למה אתם לא באים יחד? תבואו יחד. אם אתם לא באים יחד ואתם אחים, אז ברור שאתם מרגלים, זה, לכן הביטוי שלו הוא אשר דיברתי. כן, הנה בבקשה, דווקא מה שאתם אומרים זה הוכחה שאני צודק. ויאמרו, ואמרו 12 עבדיך האחים אנחנו, בני איש אחד בארץ כנען, הנה הקטון, נתבינו היום. פירוש, טעם שנכנסנו בסדר זה, כי אנחנו 12 והאחד איננו. לזה נתפרדנו, וכל אחד נכנס בשער אחד, אולי נמצא אחד ממנו את האחד שאיננו. כלומר, עכשיו אנחנו מבינים מה הקשר בין טענת הריגול
לטענת ה... יש לנו ילד שהלך לאיבוד. זה לא אמירה פסיכולוגית, אוי, קשה לנו, עצוב לנו. זה אמירה שנועדה להסביר את החשד. חשד היה, אתם באים מעשרה מקומות שונים. ברור שאתם מחפשים נקודות תורפה, ברור שאתם מרגלים. ואומרו לו, כן, נכון, באנו למקומות שונים, אנחנו מחפשים. אנחנו לא מחפשים נקודות תורפה, אנחנו מחפשים את האח שלנו. בעיני הקטון, תבינו. זה מופת חותך, כי צדק יגח חיכם, כי אמרו דבר שיכול להיבחר. אני מודה שאני לא סגור עד הסוף על זה, אז אם מישהו יוכל להסביר לי, אני אשמח, אני רק אומר את המעט שאני מבין. הם אומרים ככה, כאילו, אם אתה רוצה הוכחה לכל מה שאמרנו עכשיו, שיש פה, שאנחנו באמת בני אותו אבא, ולא זייפנו פה תעודות זהות, שבאמת יש לנו ילד אחד שהלך לאיבוד, ולכן נכנסנו בשערים שונים. אם אתה רוצה הוכחה, יש גם מישהו שיכול לתת את האליבי שהוא לא פה איתנו, וזה האחינו הקטן, ואז אפשר לתחקר אותו, הוא הרי אם הוא היה מרגל מקצועי, הוא היה איתנו, גם אם אנחנו מרגלים הוא היה איתנו, אז הוא סתם ילד תמים וקטן, אתה יכול לקחת אותו, לחקור אותו, תגלה את הכל. עכשיו אנחנו מבינים אגב משהו, שיופיע בפרשה, בסוף הפרשה, בסוף הפרשה יעקב מטיח בהם, למה אמרתם את זה? למה אמרתם שיש לכם אח קטן? תמיד כשאתה שומע, אתה אומר, מה, מאיפה הם יכלו לחשוב? אבל לפי אור החיים, זה הייתה הזמנה לחקירה. הם ממש אמרו, אתה רוצה אליבי? יש לנו מישהו שיוכל לתת את האליבי. כאילו הם ממש הזמינו אותו לקחת את האח הקטן הזה. יעקב אבינו מקפיד על הדבר הזה, ככה לא עובדים. ואז הוא אומר להם, הוא אשר דיברתי. סליחה. הוא אשר דיברתי הזה מטריד את כל המפרשים. כי מה הוא אשר דיברתי? מה הוכחת עכשיו? זה מוזר, הוא אשר דיברתי. אז גם אור החיים יש לזה איזה כמה וכמה פירושים, הבאתי חלק מהם שהם עדיין הרבה. אוי, אומר, אז זה הדרך טעם עצמו שאתם אומרים, כי באתם לחפש אחר אח האבוד, הוא הדבר שהתכוונתי בדבריי שאמרתי לכם מרגלים. כוונתי היא כדרך שאמרתם בפיכם, שאתם לבקש דבר, שבאתם לבקש דבר בעיר, ועל דרך אומרם זל שאמר להם, ואם לא יתנו לכם, מה תעשו? יויין שם דבריהם. וגדר זהו נכלל בגדר הריגול כל שהם יועצים נגד יושבי העיר. הוא אומר, פירוש ראשון אומר, זה אחד מכמה פירושים שהוא מביא. הוא אומר להם, בבקשה, אתם באים בשערים נפרדים, לחפש את הילד. לא יתנו לכם את הילד שמחרתם אותו כחוק. לא יתנו לכם מה תעשו, תצאו למלחמה. בבקשה, הנה, אתם מדברים פה מלחמה, אתם באים להתנכל פה למצרים, הכל עובד. בזאת יבחנו, פירוש מתרצה בהבחנה זו, גם שאינה מספקת למה שהוכיח מדבריהם שאמרו שבאו להוציא יוסף כמו שכתבתי, ואור חיים בעצמו קשה לו, איך זה יוכיח? הרי עכשיו הוא אמר להם, אני מאמין שיש לכם אח שהלך לאיבוד, אבל זאת עצמה הבעיה, שאתם הולכים לחפש פה את נקודות התורפה של העיר, להתנקל לאנשי העיר. אז מה יעזור שיביאו את האח הקטן? הוא אומר, אבל בסדר, אני מוכן לבדוק את האליבי שלכם. או ירצה שיוצדקו שבדרך רצון באו להוציא יוסף מיד הקונה, אם יבוא אחיהם הקטן, ולבבו יבין את אשר יכוון. כמו שאתם רואים, כתוב פה בסוגריים, לא זכיתי להבין, זה לא אור החיים לא זכה להבין, זה אני לא זכיתי להבין. אם מישהו יכול להסביר לי את זה, אני ממש אשמח. בסדר? עוד פעם. מתרצה בהבחנה הזו, יוצדקו שבדרך רצון באו להוציא יוסף מיד הקונה, אם יבוא אחיהם הקטון, ולבבו יבין את אשר יכוון. מישהו יכול להסביר לי? כן, לא הבנתי. טוב, אז נשארנו בקושייה. שיעורי בית, לשבת. בסדר? אם מישהו יהיה לו, בקיצור משהו, אני אשמח אפילו שתכתבו לי, אפילו, שתכתבו לי באישי, נעביר לקבוצה, לרב יצחק, נפיץ. לראות ערוות הארץ, הכוונה, ריגול, שואלת הדין העומי, זה לפי האור החיים,
כן, אבל זה הרגול שמנסה לראות את נקודות התורפה, מה נקודות החולשה של המקום. טוב, אז נשארנו פה בשאלה. אני מבין את הרישה, הרישה הוא אומר, אני רוצה לראות שלא באתם פה למלחמה, אני רוצה להבין את זה כאילו מהדברים שהאח הקטן יגיד, מה הרוח, מה הסגנון, מה הולך להיות, מה הוא ירוויח מזה, לא ברור, אני לא מבין את הסוף. אם יבוא אחיהם הקטון ולבבו יבין את אשר יכוון. לא הבנתי, טוב, ממשיכים. אבל, זה נמצא אחר כך, כתוב, אני רק אשלים רגע את נקודות החוס, את מה שחסר פה. שיטת האור החיים, וזה קורה בכל פרשות השבוע, שהאור החיים כל הזמן מחבר את הפירוש למימדים ההלכתיים. ובמימדים ההלכתיים, אם גויים אומרים לקבוצת אנשים יהודים, תנו לנו מישהו מכם ואנחנו נהרוג אותו ונציל את כולכם, אז אסור להם לתת. והאור החיים עובד פה על איזה ז'אנר כזה שאומר, הוא אומר להם בסוף, תשאירו לי פה אחד, אתם תעלו לשלום אל אביכם. ברור לי, שאם אתם תשאירו אותו, אתם יודעים הרי שאסור להפקיר ביד גויים מישהו אחד שאתם תתנו אותו. אז אם אתם נתתם מישהו אחד ועליתם, אני בטוח שאתם גם תחזרו. ושאתם לא תעשו דבר שיגרום שיהרגו אותו שלא על פי הלכה וכו'. ואז הוא בונה כל הזמן גם את המאסר הראשון וגם את המאסר השני. מה ההבדל בין הראשון לשני? יש פה מערכה גדולה. אני לא נכנס אליה עכשיו, אני רק אחזור לכם את המחשבה העקרונית. ואז הם אומרים... אפשר לראות את זה על רקע התקופה של אור החיים, אם הוא סובב סביב זה? לא יודע, לא יודע, אולי, לא יודע. אבל בפרשה פה זה בוודאי עובד כל הזמן בין האור החיים. אוקיי, הוא אשר דיברתי, רגע, למעלה, לא דילגנו איזה אחד? על אבל השמים אנחנו? לא דיברנו על אבל השמים אנחנו. נדמה שהפסקה, טוב, לא משנה. הוא אשר דיברתי, או יאמר, רגע, אם מישהו מזיז, אז תזיזו רגע למטה. חילה. סליחה. רגע. ויאמרו אבל, הנה, כן, לא, למטה. אפשר עוד טיפה למטה. הפוך, כן, בדיוק. אוקיי, ויאמרו, אבל אשמים אנחנו. תיבת אבל, אין לה משמעות כאן. מה קשור אבל? והמתרגם אמר, בקושטה. כמו לומר, באמת, אשמים אנחנו. כמו ברם, אכן, אשמים אנחנו. וגם עליה אדן אנוכי, למה הוא צריכו לומר בקושטה? הוא אומר, בסדר, אני מבין שלפי התרגום, אבל זה באמת, אני עדיין לא מבין, למה צריך להגיד פה באמת? עוד למה העריכו לשון לומר, אשר ראינו, צרת אחינו, ביטחנו אלינו, ולא אמרו סתם. ועוד היה להם לומר, אשר מחרנו, שהוא תחליט אהבם. לא, רחיים, הם כבר מתחרטים. על מה הם מתחרטים? שהוא התחנן ולא שמענו. אם אתה כבר מתחרט, תתחרט על הדבר העיקרי, תתחרט שמחרת את אח שלך, על זה תתחרט. למה על זה לא נזכר פה? ואולי שהתכוונו לומר, להיות שצידדו בטעם צרה זו, אם הוא בשביל מחר יוסף בתוכותם זה, כפי מה שכתבתי למעלה, שכפי הדין בנו להריגה, ואם כן המחר שעשו לו הוא עד רבה מידת החסד, ואם על שגרמו צרה טובי עד רבה, הדבר הזה יוסיף לו מחאור ולא יעשה השם איסור אבון צער אביהם, בדבר שיגדל לו צער ועל צער, ואשר על כן לא מצאו אבון, ואמרו, אבל השמים אנחנו אשר ראינו צרת אחינו בהתחנו אלינו, פירוש על כל פנים היה להם לרחם עליו, לראות אתכם מתחנן לסכנת נפשו, ולהתחזרו עליו, ודבר זה מגונה לצדיקים לעשותו, על כן בא. אני מזכיר, ששיטת האור החיים שלמדנו בפרשה הקודמת אומרת
שמכירת יוסף לא הייתה מבחינתם איזו מניפולציה רגשית או תחושה כזאת של אנחנו שונאים אותו, אנחנו נהרוג אותו, אלא בהבנה שלהם באמת היה ליוסף דין מוות, כי הוא בעצם עושה הכל כדי להפריש אותם מעם ישראל, כי הוא דוחה אותם בידיים, כי כל הלשון הרע הוא בעצם להגדיר אותם כסוג של עשיו, לכן הדברים דומים לדברים שעשה עשיו, ולכן הם דנו אותו למיטה להבנתם על פי הדין. וכשהם מוכרים אותו על פי הדברים של יהודה, זה בעצם כאילו סוג של חנינה, סוג של ויתור על העונש שהיה אמור לעשות, ועל הדבר הזה הם עדיין לא חוזרים בהם להבנת האור החיים. הם לא חושבים באמת שזאת הייתה טעות בשלב הזה. אבל יש פה משהו. איך אנחנו יכולנו לשמוע את החנונים של אח ולעמוד בזה? נכון שזה היה הדבר שהיה צריך לעשות, אבל לא היה לנו איזה משהו, התרקחות בלב, משהו שיעבור עלינו, שזה האדישות לכאב שלו, הביאה אותנו למקום שעכשיו אדישים לכאב שלנו, שעכשיו המקום הזה. זאת אומרת, השלב הזה הוא עדיין לא שלב של חזרה בתשובה מעצם המכירה, כי להבנתם עשו את הפעולה הנכונה. עדיין. בואו נמשיך. אם אפשר לרדת טיפה בדף, נשמח. או ירצה על זה הדרך, להיות שראו כולם יחד, בר למשמר, חשבו בדעתם בשביל מי הרעה. ולהיות שמחר יוסף העלאות בעיניהם, כשבאו לתלות בו, מצאו סתירה לדבר מצד ראובן שנתפס עמהם, והוא לא היה בתוך המוכרים. לזה הכריחו ואמרו, אבל אשמים אנחנו, פירוש שאין גם, אין אמת אם נאמר שהצרה באה בעד המכר, יקשן ראובן לא מחר. אבל אשמים אנחנו, שראים את צרת נפשו, כשרצו לשלוח יד בו, ובדבר זה היה ראובן שווה עמהם. הוא אמר, השליחו אותו אל הבאו. פשיטה כי התחנן יוסף אליהם ביותר בהשליחו אל הבור, בפחד הנפילה ואבל הבור והנחשים והקרבים, גם למות שם ברעב ובצמה ואין לך מיטה משונה כזו, ויחנן קולו להם ולא שמעו לכל תחינתו, ובזה יד ראובן עמהם, והוא אמרו על כן באה אלינו פירוש יחד הצרה הזאת. וכל זה כשנאמר כי דברים אלו היו כשהכניסום במשמר. כלומר, אומר האור החיים כך, אחרי יוסף כל הזמן שואלים את עצמם, היינו לא בסדר? לא היינו לא בסדר, איפה אנחנו? ומנסים להבין דרך הקורות אותם, מה הקדוש ברוך הוא אומר להם, דרך המציאות. ברגע שיוסף אומר, כולם הולכים לבית הסוהר, אומרים אחרי יוסף לעצמם, זה לא מכירת יוסף, זה לא הבעיה. כי ראובן לא היה במכירת יוסף. ואז הם עושים עוד חשיבה, ואומרים, רגע, אולי היה משהו שראובן גם היה שותף בו? ואומרים לעצמם, כן, לשמוע את אח שלנו מתחנן, ולאטום את האוזניים, זה גם אשמתו של ראובן. הוא לא היה במחירה, אבל הוא אמר לזרוק אותו לבור. ואומר האור החיים, אתם מבינים שכשאומרים לזרוק אותו לבור, יוסף שם מתחנן על נפשו. ושם ראובן שומע את זה, והוא מאפשר לך. אבל ראובן רצה להצילו, רק שאולי יוסף לא ידע את זה, ולכן זה, כאילו, יוסף לא ידע שראובן רוצה להחזיר אותו. גם האחים לא ידעו את זה. זה לא רק יוסף לא ידע את זה. אבל ראובן אומר לכם, הוא אומר, אני לא זוכר באיזה שלב, אבל הוא אומר להם. השלב הזה יגיע עוד מעט. השלב הזה יגיע עוד מעט. הוא עוד לא הגיע. בסדר? כשהוא אומר להם, אני לא אמרתי לכם, אל תחיתו בילד, וכולי, זה עוד לא הגיע. כלומר, בשלב זה הם באים ואומרים לעצמם, מה קורה לנו לכולנו? ומה כולנו לא היינו בסדר? תשובה, בהתחננות של אח שלא שמענו, גם ראובן לא שמע. אבל מאיר פה האור החיים שזה לא לפי הסדר הכתובים. כי את זה הם חייבים להגיד רק כשמכניסים את כולם לכלא. לא אחר כך, הוא עושה פה חשבון למה הטעם של סדר הכתוב דבריהם באחרונה, לצד שלא רצה להפסיק תוך כל דברי יוסף, אבל אם נאמר שדבריהם אלו היו אחר שהסכימו לאסור אחד מהם והם יעלו לשלום אל אביהם, כסדר הכתוב, צריך לתת טעם, למה לא נתעוררו לחוש לאשמת אחיהם עד עתה?
ואולי כי קודם לא הרגישו וחשבו כי אדם בעל בחירה ורצון להרע, ולא יבון יוסף גורם, כי לדעתם מחויב היה להם כמו שפירשנו במקומו, מה שאין כן כשאמר להם אחיכם אחד יעשר, ויעשו כן פירוש יחדיו הם אחד מהם, בזה נתעורו מהנדמה כי הוא אבון יוסף, כמו שהם נתאכזרו על אחיהם, לזה בא להם הצער בדרך זה שעשו אחד מהם ביד ישנוכו. מהאורחה, אם נסביר שזה אחרי היציאה מהכלא, אז הציור הזה שעומד לנגד העיניים, שאח אחד נשאר תלוי בגורלו ביד הנוכרים, והם הולכים משם, זה כאילו משקף להם בצורה מאוד מאוד קיצונית את מה שקרה שם במכרת יוסף, הרגע הזה מהדהד את הכל. וכבר רשמתי בכמה מקומות כי האבון יוליד בדמותו בצלמו. כן? האדם מוליד, גם האבון מוליד, בדמותו וצלמו, בסוד אומרות השלום לאיש כמעשהו. כמו כן הדברים כאן, שהכיב להם ליבם בצרת אחיהם, והוא אומרו, אבל, פירוש אם היה מקרה זה בדרך אחר, לא היינו מצדיקים שעל סיבת יוסף בא אלינו, אבל אתה, ודאי שמים אנחנו, אשר היינו צרת נפשו והתחננו. ועוד היה להם לאות, כיוון שנתייחד שמעון, הכתיב ויקח מאיתם את שמעון, מזה ידעו כי דיבר, דבר יוסף הוא הסובב, כי זהו היועץ, הצער העל, יוסף, לכתיב אמרוי של אחיו, והמוזל, שהם שמעון ולוי. כלומר, יש פה בעצם שלבים, לפי אורחן, כל פירוש של שלב אחר. אופציה ראשונה, בהתחלה הם ראו שלוקחים את כולם לבית הסוהר, אז הם אמרו, זה לא קשור למכירת יוסף, ראובן לא היה בעסק. אחר כך הם אומרים, לא, בכל זאת, ראובן כן שמע את החנונים, ואמר לזרוק לבו. שלב ב', שכולם יוצאים החוצה, ונשאר שמעון, אומר לעצמם, רגע, רגע, זה אותו דבר, זה אותו דבר. ואז הם אומרים לעצמם, ומי זה נשאר? שמעון נשאר. שמעון היה היוזם. טוב, ברור שזה זה. ואז בא להם אז. אז ראובן עונה להם, ויען ראובן, סליחה שאני לא עושה עצירות פה, גם בגלל השעה וגם בגלל כדי להשאיר את תמונה איכשהו, ויען ראובן אותם, כן, ראובן אומר, אני אקריא לכם רגע מהפסוקים, ואן ראובן אותם למור, הלא אמרתי עליכם למור, אל תחתו בילד, ולא שמעתם, וגם דמו הנה נדרש. ואן ראובן אותם למור, צריך לדעת, איך יצדק לומר מענה על זה, גם אמרו למור שתי פעמים, גם אמרו וגם דמו. חן הכוונה. מי שבא להשיב למה שאמרו שהצרה באה על אשר לא ריחמו על אחיהם בהתחננו. ולתם זה ייכנס גם ראובן, על זה ענה ואמר ואומרו ראובן אותם למור. כי הוא לא יחשבו לו אבון על זה. כי לא אמרתי לכם אל תחתיו בילד. והגם שלא אמר להם כן בפירוש אלא ויד אל תשלחו בו השלחו אותו אל הבור. עם כל זה כוונתי הייתה לומר לכם אל תחתיו בילד. ואומרו למור אל תחתו, כמו שידע כתוב באומרו להשיבו אל אביו. מה ראובן בא לומר, מה שראובן אומר עכשיו לא קרה. הוא אומר, אני אמרתי לכם, אל תחתו בילד, זה לא נכון. נכון? כאילו, זה לא מה שהוא אמר להם. מה שהוא אמר להם, זה בואו לא נהרוג אותו בידיים, בואו נהרוג אותו בגרמה כזה, זה מה שהוא אמר להם. אומר פה ראובן, אתם מכניסים אותי לחבילה, אני לא בחבילה. אומר כי אחינו לא, הוא אומר שם כי אחינו בשורנו. נכון, נכון, אבל הוא אמר לזרוק אותו לבור, שזה בעצם להרוג אותו בדרמה. מה שאומר ראובן, בדיוק על האחינו בצרנו הזה, אני, זה מה שרציתי לומר, אני רציתי לומר שתרחמו עליו, אני רציתי, אני קיוויתי שאתם תבינו שזה בלתי אפשרי, אולי לא היה אפשר לומר הכל אז. אולי על זה, אבל זה היה רוח התבונים, ולכן הוא ממשיך ואומר, ואם תאמר, על מי שמח ראובן שיקירו אחיו כוונתו, שכן הייתה, עד רבה, לדעתם עשו יותר רחמנות במחירתו מהניחו בבור, כמו שכן אמר הכתוב, שאמר להם יהודה לכו ונמכרנו, ידנו אל תהי בו, מה תרומת מתרעם ראובן ואמרו הלא אמרתי, כיוון שכדבריו עשו והוסיפו לרחם כנזכר, בכאורה, מה אתה רוצה ראובן, עשינו מה שעשית? אם זה היה תלוי בך, היה מת שם מנחשים והקרבים, אנחנו הצלנו אותו בסופו של דבר. היה כי עיקר טענת ראובן הייתה באומרו, ויד אל תשלחו בו, כמו שפירשתי שם, שנתכוון להצילו מידי אדם שהוא בעל בחירה, ברצון הזה הוא עיקר הכוונה. הטענה הזאת צודקת גם כן, לבל אם קראו לנוכרים, שמעשה בחירי.
והמכר גם כן מכניסה בגדר סכנת מוות מהנוכרים, גם שישנו בספק דברה. צהולמד, מה שאמרו זל, שקנה אותו פוטיפר למשקף זכור, ואז זה נסתרס, ואומרו אל תחיתו אותם בילד, לעשות בו דבר, להשליחו אל הבור, ממה נפשך, אם הוא חייב מיטה, חיות הנצרות שהם ירגו, במלאב ילאות, לאות החיים, מה שאין דבר זה בשליחות ידי אדם. ולא שמעתם, פרוש לא הבינו אותם דבריי. מה שאמרו שהצרה באה לאכזריות, ושלא קיבלו את חנו לעולם בגוף המעשה לא עשו עוולה, לא כן, אלא גם דמוני נדרש, כי חייבים הם בשליחות ידם, בואו נתונים היו בסכנת מרגלים, שמשפט מוות וכו'. נגיד בעל פה, אומר פאור החיים, מה, וזאת הזדמנות באמת חגיגית להבין, מה עבר בראש של ראובן? אמר להם, תזרקו אותו לבור, כדי להציל אותו. איך יציל אותו? יש שם נחשים ועקרבים, איך יציל אותו? ראובן אומר להם כך. לא, הוא לא הכיר את המדרש של נחשים ועקרבים. אבל האור החיים, ראובן לא הכיר את המדרש. הבנתי. אז אומר האור החיים כך, או הזדמנות להבין מה עלה בראשו של ראובן, מה היה הרעיון? ראובן אומר להם כך, אתם דנים אותו למיטה? כי הוא אומר לנו דיבה, כי הוא מוציא אותנו מעם ישראל, כי יש לו דין רודף עלינו, כי כל הדברים האלה, אבל הוא אח שלנו. כשאתה עושה בידי אדם משהו, אתה אף פעם לא יכול לדעת אם זה רצון השם או לא רצון השם. הבחירה האנושית יכולה להיות טעות. ולכן בואו ניתן לקדוש ברוך הוא להחליט. נשים אותו בבור. הוא לא תלוי בבני אדם. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יחיה, שום דבר לא יעמוד לפני זה. הוא יחיה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא לא יחיה, אז זו החלטה אלוקית. אני לא רוצה שאנחנו ניקח אחריות על הדבר הזה. וברגע שהם מוכרים את אותו למצרים, הם העבירו אותו שוב לבחירה אנושית כביכול. וזה מה שכתוב, שפוטיפר הוא היה סריס, בגלל שהוא רצה לפגוע ביוסף, ואז הקדוש ברוך הוא סירס אותו, כלומר, אתם לא יכולים להעביר אותו לאחריות בידי אדם. וזה בדיוק הסיטואציה פה. שמעון נשאר באחריות אנושית, בידי אדם, בידי המצרים, ועל זה אומר ראובן, הנה בבקשה, את זה רציתי למנוע, אני לא בפנים, אני לא בתוך העסק הזה. טוב, זה מעורר הרבה שאלות, אבל אנחנו פה נעצור. רק לומר את ההמשך במילה, שהאור החיים אומר, אנחנו רגילים לדברי רש"י, שלמה יעקב לא קיבל את מה שראובן אמר, שאת שני בני תמיד, כי זה בחור שותה, מה זה יעזור לי, שהרגו את הבנים שלי, וגם הם הנכדים, את הבנים שלך, הם הנכדים שלי וכו'. ויהודה אומר, ערבות, חזרנו לעולם האחווה. אבל האור החיים הולך בדרך אחרת, שראובן סיכן את העולם הזה, ויהודה אומר, אנוכי ערבנו, ידי תבקשנו גם לעולם הבא, ורק כשמישהו היה מוכן למסירות נפש טוטלית ברמת עולם הבא, רק אז יעקב ידע שהם ינצחו את זה, הם באמת יחזו. טוב, יש עוד הרבה דברים, אבל לא מספיק יום, הרב בכלל. רק השורי בית שהרב השאיר לנו, אז נענה עליהם עכשיו, יש לי פה ליקוטי הערות על האור החיים, שאיר את המילים שהסתפקנו בהם שמה, אם יבוא אחיכם הקטון, ולבבו יבין את אשר יכוון. אז הוא מסביר פה, ולבבו יבין בהבאת בנימין את אשר יכוון כדי שיקוים החלום. ואתה נבין שהאור החיים אומר, שיוסף עובד פה בשני מישורים בעצם. מישור אחד זה המישור הנגלה, שהוא דן איתם האם מרגלים, לא מרגלים. בשיח הזה אין את הכוונה הנסתרת שלו, אבל באמת לבבו יבין את אשר יכוון. וזה שהוא אומר להם, תביאו את בנימין, אז בזה אפשר לבחון שאתם לא מרגלים, וזה מהצורה שאור החיים הסביר קודם, שאם יגידו לכם להוציא את יוסף מיד הקונה, הייתם קונים אותו, לא להרוג אלא לקנות, אבל לבבו יבין, באמת מצד הנסתר, הוא מביא את בנימין כדי לקיים את החלום, בלי שום קשר להוכחה שהם לא מרגלים. אוקיי. תבין את אשר יכוון. אוקיי.
באמת הוא מכוון למשהו עמוק. תודה רבה. כן, איילה, בבקשה, רצית להגיד משהו? תודה רבה, שבת שלום. תודה רבה. שבת שלום, חנוכה שמח. זו התקופה, חלום טוב. חודש טוב.